להיות בית הקברות הערבי של יפו. מעל החוף ששם נרצח ארלוזורוב. גידי, בסוף דצמבר 47, אתה חוזר לצבא. תאר קצת מה קורה בארץ, מה האווירה באותה תקופה. האווירה בארץ החלה בעצם התקופה שקוראים לה מלחמת האזרחים. יש חילוקי דעות בין ההיסטוריונים הישנים והחדשים, והלא חדשים והלא ישנים, איך לקרוא לחלק הזה של מלחמת העצמאות שלפני פלישת צבאות ערב והקמת הכרזת המדינה במאי. אני קורא לזה מלחמת אזרחים, או למלחמת קהיליות, או מלחמת... יש כל מיני מינוחים על זה. אז בכל אופן, בתקופה הזאת, שמיד אחרי הכרזת האום. אחרי הכרזת האום, זה מציין בהתקפות על יישובים, בהתקפות על התחבורה בעיקר. וזה הולך באופן הדרגתי בעצם לאובדן שליטה מוחלטת על הגנת, מבחינת הגנת התחבורה, וזה רק במרץ-אפריל, לקראת הסוף של התקופה הזאת, זה מקבל מפנה במבצע נחשון, אחרי מבצע נחשון, שבראשו עמד שמעון אבידן. וזה מה שמאפיין את התקופה הזאת, הרוגים, פצועים. יש מצב של פה, ההנחה הזאת של מעטים נגד רבים, היא מוצאת את ביטויה, כי ההכנות שההגנה והיישוב עשו לקראת התקופה הזאת, הם היו אמנם בקנה מידה לא רגיל, אבל יש פה גם הרבה, בתקופה הזאת יש גם הרבה הפתעות. גם חברים שלך נהרגים? נהרגים, גם חברים שלי. ואולי אחד מהם, אני חושב שכבר הזכרתי, שזה כבר במחצית ינואר, זה דני מס, בקבוצה שהלכה לגוש עציון. אבל גם בתחבורה וגם בירי על יישובים, יש אנשים ש... הם מוכרים ומכירים. מה אתה עושה באותה תקופה? מה הייתה? מה התפקידך באותה תקופה? בגיור, כאמור, מגייסים פה את הרזרוויסטים של הפלמ"ח. הייתה מי שגמר את תקופת השירות בפלמ"ח, בשנים היותר קודמות, נכנס למין גוף מילואים של הפלמ"ח שנקרא רזרבה. הרזרבות היו כפופות לגדודים האדמיניסטרטיביים בעצם של הפלמ"ח, אז הראשון, שני, שלישי ורביעי, עוד לא היו חטיבות, את כל אנשי הרזרבה, אבל מתוך הרזרבה גייסו אנשים מפעם לפעם לדברים מיוחדים, כמו למשל גם לקבוצה שלך לגבש עציון, על המתי, בתוך זה היו רזרוויסטים בתקופה יותר מוקדמת בליל הקשרים, היו רזרוויסטים מגויסים, למשל יחיעם וייץ היה מתוך הכוח הזה שנקרא הרזרבה של הפלמ"ח. אני
לא זוכר אותו בכלל כמי ששירת ממש בפלמ"ח, בתקופה הראשונה מאוד רק. ופה מגייסים, בבית אלפא מגייסים בעצם בתקופה הזאת, מגייסים את רוב החברים, גם אלה שיש אחדים שהיו פלמ"ח, אבל גם מגייסים בזמן הזה גם חברים לא פלמחניקים, ליחידות האזוריות, הגושיות. זה מתחיל בתקופה הזאת ונמשך גם בחודשים היותר מאוחרים. הפלמ"ח נתבקש או נצטווה על ידי פיקוד ההגנה לשלוח שלושה מפקדים להדרכה בקורס מ"מים. בסדרת הקורסים למ"מים או קצינים היה הקורס הזה שנוסד בינואר בהנהגת חיים נסקוב, היה קורס מ"מים יותר מקוצר, בדרך כלל קורס מ"מים היה נמשך עד שלושה חודשים, וזה היה קורס מ"מים קצינים שהייעוד שלו היה לחנך מפקדים במעבר מהגנה לצה"ל. צה"ל עוד לא נוסד, אבל כבר הונחו היסודות הראשונים לקראת יסוד צבא הגנה. מכל מקום צריך היה להכשיר מפקדים שהם מצד אחד הם ניזונו ממה שהם למדו כשהם היו בכוח הלא לגלי של ההגנה, במעבר לצבא שאמור היה להיות הצבא של המדינה המתכוונת, המכוונת, שעוד איננה. המדינה בדרך. המדינה בדרך, כן. וחיים נסקוב הוא המפקד? עכשיו, חיים נסקוב הוא המפקד. חיים נסקוב היה לו עבר מאוד עשיר בבריגדה, אבל לפני זה עוד בהגנה, הוא היה איש הגנה, שכמו הרבה אנשי הגנה גויס לצבא הבריטי, והוא היה מאוד, מאוד שתול בתוך החינוך של צבא הוד מלכותו, גם בידע הצבאי שלו וגם גם באופי הכללי של הצבא. הוא גם היה איש מוכשר, הוא ידע, אומרים שהוא ידע לדבר בכל הדיאלקטים של השפה האנגלית. יש שם הרבה דיאלקטים, אני לא יודע בדיוק כמה, אבל הרבה, לא אחדים. והוא הכיר את כל הדיאלקטים, והוא היה איש באמת בכישוריו, הוא בלט מאוד, אבל הוא גם בלט באותה תקופה, בלט בנחרצות שלו להנחיל לחניכיו, בעיקר פה בקורס הקצינים, להנחיל להם את מה שהוא למד בצבא הבריטי. ובאותה תקופה החלה בעצם כבר ההתווכחות וההתדיינות בין בוגרי הצבא הבריטי שבאו מתוך ההגנה לצבא וחזרו עכשיו מהצבא להיות פעילים בהגנה או להיות אפילו כבר מגויסים על ידי ההגנה, כמו חיים נסקוב. ומבחינתנו התקופה הזאת הראשונית, המפגש איתו, היא הצטיינה בהתמודדות מילולית בעיקר, מאוד, מאוד חריפה. הוא הביא איתו את תרגול את הקרב, שזה תרגול סכמטי של מחלקה בפעולה. וכל הדברים האלה שנראו לפלמחניקים, וגם לכל אנשי ההגנה, שהאחרים שבאו להדריך בקורס הזה, ראו כדברים שאינם מתאימים, לא לרוח, לא לחינוך ולא לתרגול המקובל בהגנה בפלמ"ח, וזה יצר
במפגש הראשוני, של השבועות הראשונים, של הכנת המדריכים, גרם למתח רב, למעשה להתמודדות לא סימפטית, שזה גם ביחסים מאוד אחורים. בין מי למי? בין אנשי הגנה ובין... מי הדמויות? היו גם עם לסקוב, היו כמדריכים בקורס הזה, היו גם, אני מדבר עוד על הכנת הקורס, כי זה היה בעיקר בתקופת ההכנה, כי בהכנת הקורס, בתור מדריכים בקורס, היו גם בוגרי הצבא הבריטי, לא רק אנשים שבאו ישר מההגנה והפלמ"ח. מי עוד היה איתו? עם חיים לסקוב, היה איש אחד שהוא בעצם היה הרס"ר שלה, אבל היה איש מאוד דומיננטי בכל ההוויה הזאת של הקורס, קראו לו שפיגל. גם כן מהצבא הבריטי חיפאי, אחר כך... אבל קבעו לו, מכיוון שזה היה קורס שהיה צריך באמת לסמן את המעבר מהגנה לצבא סדיר, אז בשביל לעשות צדק עם הגורמים ועם ההשקפות, אז נתנו לחיים לסקוב סגן שהוא היה איש הגנה מובהק. פעיל בהגנה, בתפקידים, בהדרכה, זה היה צביקה הורוויץ. אז צביקה הורוויץ היה סגנו של לסקוב. ומהפלמ"ח היינו שלושה שהלכנו לצוות הזה של ההדרכה, זה היה תנחום מקיבוץ נגבה. תנחום אריאלי, שהוא כבר שנים, הוא נהרג בתאונה, אבל הוא היה... היה איש ביטחון, אני גם יותר מאוחר, אני החלפתי אותו במחלקת הביטחון, בקיבוץ ארצי. הוא גם היה המפקד קורס הממקפים שאני הייתי חניך בו. בשלישי היה פיני ויינשטיין, חבר גבעת ברנר אז, שגם כן תקופה מסוימת היה מגד שלי בשנים היותר קודמות, עד שהוא השתחרר, ושלושתנו היינו ברזרבה וגיסו אותנו כמדריכים בקורס. אז כאמור, הייתה תקופה מאוד, ההכנה של המדריכים התחילה בג'וארה. והקורס כרגיל היה אמור להיות בקורס הממ"מים, היה צריך להיות בג'וארה בסביבותיה. כי כל הקורסים של הממ"מים הקודמים, התקיימו שם, אבל מכיוון שזה היה חורף והסודות היו זרועים באותה תקופה, עמדו עוד לפני תקופת הקציר, והאימונים... היו על השדות. היו צריכים להיות בשדות, אז הייתה פה התנגדות של העיקרים. של חברי עין השופט. של חברי עין השופט, וכבר היו עוד קיבוצים באזור. ומי? שהתנגדו שיערכו שם אימונים של קורס ממ"מים. ועם מי נתקלתם שם? מה? עם מי נתקלתם? מהאנשים, לא, אנחנו לא ניהלנו את המסע ומתן עם הקיבוצים. זה חיים לסקוב, המטה של ההגנה. ובעצם אנחנו לא כל כך נתקלנו, אנחנו... מכיוון שבכל אופן שלושת אלה שהזכרתי היו פלמחניקים חברי קיבוצים, הם ידעו על מה מדובר, אז אנחנו גם כן לחצנו להעביר את הקורס למקום אחר. לאן הוא עבר? והוא עבר למחנה דור על יד נתניה. Mm-hmm. על יד נתניה, מדרום לנתניה, היה מחנה צבאי שכבר נעזב על ידי הבריטים, קראו לו מחנה דורה, על שם דורה שהייתה אשתו של... בן עמי? לא, של דן אבן, שהיה מפקד חטיבת אלכסנדרוני קצת יותר מאוחר, לא כבר אז,
ושם עובר הקורס, וזה לא היה השטח הכי מתאים להכנת קורס כזה, כי השטח של הרי אפרים יותר מתאים. לא שוב, אנחנו שם הכינונות את הקורס. כן, גמרתם את ההכנה, ואז עכשיו, מגיעים עכשיו פה אני רוצה לציין, למשל, איך גם בנהלים של הקורס, איך התבטא, למשל, הפקל, הפקודות של הצבא הבריטי. למשל, משפט של מי שצריך היה להישפט בפני המפקד. אז אני נוכחתי במין משפט כזה כעד. אחד החניכים נשפט על משהו, איך היה המשפט? ישב המפקד, מפקד הקורס חיים לסקוב, ועמד הרסף של הקורס, עמד בצד עם מקל ביד. השפיגל הזה? קטן, לא שפיגל, היה כפוף לו הרסף של הקורס, או שהוא היה קצין, הוא גם היה קצין נועל, משהו כזה, והיה המדריך, אני המדריך, העד, שהביא את החניך למשפט, ועמד החניך ברחק של לפחות 10-12 מטר בשולחן השופט, כדי מרחק שיבטיח את ביטחונו של השופט. והרס"פ ניגש לנשפט והוריד לו את החגורה מהמכנסיים. חגורה זה היה כלי משחית. כלי משחית, בפוטנציה יכול היה לגרום. ועם כל הצרמוניה הייתה מאוד, מאוד בריטית, לא כפי שהיה נהוג במשפט, גם הייתה חוקת שיפוט בהגנה. גם היו משפטים בהגנה, אבל זה היה, אז זה כמובן נשא אופי אחר. והיה, כשהתחיל הקורס היה יום אחד, אני מדבר פה על שאלות של נועל והווי, עוד לא על נושא ההדרכה, אבל זה שבת אחת, חיים לסקוב נסע לתל אביב, ואני הייתי המפקד התורן, ובאותה שבת הייתה פרצה בגדר, ושם החניכים של הקורס היו יוצאים, והיו מבחוץ, היו נפגשים עם החברות שלהם שהיו באות לבקר בשבתות. אז הייתה איזו שבת אחת שחיים לסקוב היה בתל אביב, והחבר'ה יצאו, ואחדים מהם היו הלכו עם החברות לבתי קפה בנתניה. והמשטרה הצבאית של דן אבן, שהיה מפקד חטיבת אלכסנדרונים וישב באותו מחנה, אז המשטרה הצבאית שלו תפסה את כל החבר'ה שישבו בבתי קפה, וחזרו, ודן אבן, שלי לא היו שום עסקים איתו, אני הייתי מפקד תורן, אז הוא קרא לי ואמר שצריך, התחיל לגלות ככה הווי פיקודי מוגזם קצת. אז אני אמרתי לו שאני מצטער מאוד, אבל הקורס הזה הוא קורס שאין לו אחריות עליו. הוא אומנם המפקד של החטיבה, אבל האחריות הטריטוריאלית שיש לו לגבי האזור איננה חלה על קורס ארצי. מפקד הקורס זה חיים לסקוב. והוא ניסה להשפיע עליי, לא בטוב. לא בטוב. אז אני קראתי לחיים לסקוב מתל אביב, חיים לסקוב חזר. אחר כך השיפוט של החבר'ה האלה היה כבר במסגרת
הקורס ולא באמצעות השופטים או כל הנהלים האלה של דן אבן. מה היה התוכן? דן אבן עצמו היה קיבוצניק דווקא, הוא היה חבר גבעת חיים באותה תקופה. אבל הוא היה איש, גם כן היה איש הצבא, בוגר הצבא הבריטי, והיה איש מאוד, מאוד לא מקובל מבחינת ההשקפות שלו. טוב, זה בתחום המנהלי, המשפטי, השיפוטי. עכשיו לגבי תוכנית האימונים, אז העניין הזה של תרגולת הקרב, זה היה עיקר המחלות. זה היה אימון מאוד סכמטי של מחלקה תחת אש, ואנחנו מלכתחילה התנגענו לזה, אבל לאט לאט זה איכשהו זה חדר אלינו, לא שאנחנו אהבנו את זה וקיבלנו את זה, אבל בביצוע, באימונים, עשינו את זה, היינו צריכים לעשות את זה כמו שצריך. לא לזלזל, כי יעסקו בזה הרבה. המצב בארץ מאפשר לכם... אז אני זוכר למשל, כשאני ביצעתי את במחלקה שאני הייתי אחראי עליה, אז ביצעתי את התרגולת הזאת, וחיים נסקוב בא לבקר בשיעור, הוא ראה שפלמחניק עושה את זה כמו שצריך, אז פה בכלל היה איזה, לי היו אחר כך יותר מאוחר, היו לנו יחסים מאוד טובים עם לסקוב, אבל פה זה היה איזה רגע שנשבר בכלל הקרח בין הגורמים, אז הוא, כשגמרתי את זה, הוא ניגש אליי, לקח אותי, חיבק אותי בכלל, היה ברקיע השביעי, שזה מתבצע בצורה שהוא רצה. כי הבריטי והיקה נפגשים. כן, לא, זה היה הבריטי והפלמחניק. כן, אבל בפלמחניק יש יסודות יקי. כן, בסדר, זה היה, ביצעתי את זה בסדר, מבחינת הדרישות של הדרכה. גידי, במצב שישנו, שבארץ כבר מתנהלים קרבות וזה, יש לכם זמן לאימונים, או שהחבר'ה כבר צריך לגייס אותם ממש לפעילויות? לא, הקורס היה, כאמור, היה קורס מקוצר, והוא, כאשר הסתיים, עוד בטרם הסתיים, אז פרץ מבצע נחשון. זה היה, אני לא זוכר באופן, אני חושב שזה היה ממש בגמר הקורס כבר. כן, כן, זה כבר היה, חיים לסקוב עצמו היה מפקד גדוד במבצע נחשון, באחת מיחידות המשנה של כל המבצע המערכתי הזה. אבל והיה בינתיים באותה תקופה, כאמור, בפלמ"ח פה בעצם רק בתקופה הזאת החלו להיווצר ולהיווסד ולהתארגן החטיבות של הפלמ"ח. חטיבת יפתח, הראל וחטיבת הנגב. שהחטיבות המתארגנות, הן איגדו את הגדודים של הפלמ"ח שהאופי שלהם עד לתקופה הזאת היה בעצם אדמיניסטרטיבי, לא היו תרגילים גדודיים ולא היו מבצעים שבאו לידי ביטוי באיזה תרגולת של גדוד טקטי. ופה התחילו להתארגן החטיבות. אז החבר'ה שהיו בקורס, החניכים, שהם באו רובם, כן, רובם ככולם, באו מתוך יחידות, מהיחידות, גם מפלמ"ח, גם מהגנה, מיחידות הגנה, באו, זאת אומרת, היה להם קשר ליחידות המוצא שלהם מזון הקורס. עכשיו, אנחנו, למשל, המדריכים, שלושת המדריכים של הפלמ"ח, פיני ותנחום ז"ל ואני, אנחנו לא היו לנו, אנחנו לא באנו משום יחידה, לקחו אותנו מהאוויר של המילואים, של הפלמ"ח, איזה דבר לא מוגדר. אז לא היה לנו קשר לאיזה יחידת מוצא. המוצא שלי היה האחרון, היה פלוגה ב' של הגדוד השני של הפלמ"ח, אבל זה כבר היה
דבר שבכלל השתבש הלאה, הגדוד השני, הגדוד השני היווה את הגרעין להקמת חטיבת הנגב שהתארגנה באותה תקופה. ובעצם, מפקד הגדוד השני באותה תקופה הוא אשר נהיה גם מפקד, זה היה משה נצר, והוא קיבל את ה... הוא היה המפקד הראשון של חטיבת הנגב. והגדודים התחילו לרדת לנגב, אז הוא ישבו בנירם, אבל אני וחן פיני ותנחום, לא היה לנו שום קשר ליחידות המוצא האלה. ככה ש... אז לאן אתה מגיע? לתת דוגמה שזה בעצם שלושתנו בהמשך, אנחנו השתבשנו לא לחזור לאיזו יחידה שכביכול היינו בה בעבר, אלא בתנחום נהיה בסופו של דבר מגד בחטיבת אלכסנדרוני. ופיני בסופו של דבר נהיה מגד בחטיבה 9 שנוסדה אז בגליל. והם יצאו מהתחום הזה של ההדרכה, שניהם יצאו עוד לפניי, אני עוד הייתי קשור להמשך הדרכה אחרי קורס הממים, אני נשארתי עוד באגף ההדרכה, עוד לא נתנו לי ללכת משם, מה אני עשיתי, תכף אני אזכיר את זה, והם כבר היו באיזה חטיבות חדשות שלהם, אני עוד הייתי באגף ההדרכה, ומתוך אגף ההדרכה אני בסופו של דבר נקלטתי לחטיבה 7, שהקימו אותה מתוך על בסיס המפקדים והמדריכים שהיו באגף ההדרכה ובקורס הממ"מ. אבל בתקופה שבין גמר הקורס ובין הקמת חטיבה 7 ואחר כך לטרון בתוך זה, אז נתנו לי תפקיד, היו לקורס הממ"מים העתידי שאמור היה להיפתח ולא נפתח, הרבה יותר מאוחר, היו שני חניכים מיועדים מאוד מכובדים. אחד זה היה קצין המבצעים של הלח"י, אז בוגר הלח"י שהיו לו כמה פעילויות ידועות בתוך המסגרת של הלח"י, זה היה אברשה אליאב, והשני היה השליש כבר אז של בן גוריון, שעוד לא היה שר ביטחון, אבל הוא היה ממונה לביטחון, וראש הסוכנות היהודית עוד, עוד לפני הקמת המדינה, זה היה נחמיה ארגוב. אז את שני אלה היה צריך, לא במסגרת של קורס ממ"מים, היה צריך לעשות מהם קצינים. אז נתנו לי תפקיד, תעשה להם הכנה, תעשה מהם. אז אני במשך חודש ימים, לאחר קורס הממ"מים, אני לקחתי אותם והייתי יוצא איתם מחנה דור על לחולות של קיסריה. הוא שמע חולות, לא וילות. ואני שם עם גפרורים. אני עשיתי שם תרגילי שדה, כן, הכנה פרטית במשך איזה חודש. וזה בעיקר עבר גם על ויכוחים עם אליאב, שהוא טען, תשמע, אתה שומר הצעיר, אתם מרקסיסטים, אתם ליניסטים, אנחנו, הלח"י. הוא אז היה, המבצע האחרון שהוא היה קשור בו, שהוא עשה, זה היה המכתבי, כתבי שייקספיר שהוא שלח לקצין, שהוא עצמו לא נפגע, הקצין על האח שלו דרג. שישב באנגליה, שהיה אחראי לרצח, שכחתי את שמו, איש
אצל הלכי בירושלים, שכחתי את שמו של, של הקצין, אבל זה היה מבצע כזה מיוחד שהוא היה מבצע מאוחר. מה, הם שלחו כתבי שייקספיר ממולכדים? שלחו כתבי שייקספיר ממולכדים, והאח של, של מי שהיה צריך לפגע, הוא נפגע. זה הברש אליאב. זה היה הברש אליאב, הוא היה גרוד, זה היה עוד ה... ונחמיה הגיע מ... נחמיה הגיע מבן גוריון, והוא היה צריך להיות בתור שליש של בן גוריון, הוא היה צריך לקבל דרגה של קצין. וטוב, נו, אז בעזרת הגפורים, אפשר להגיד, אני הכנתי אותם להיות קצינים את שניהם. כן, אז זה חודש... היו, בתקופה הזאת היו לי הרבה דיונים, גם אידיאולוגיים, פוליטיים, אפשר להגיד, עם אליאב. אבל הם את... לא, את נחמיה... נחמיה אחר כך התאבד ב-55, אני חושב. נחמיה חזר, הם שניהם, כש... אני עוד ישבתי עם נחמיה, אני עוד ישבתי על יד טרנזיסטור, ושמענו, לפני שאני נסעתי להכנה הזאת של הקמת חטיבה 7, אז ישבנו עוד ואנחנו עוד שמענו לפני היום של הכרזת המדינה, שמענו את השידור בטרנזיסטור על נפילת גוש עציון. אז אני זוכר את הרגע הזה שהיה מאוד דרמטי, שישבתי איתו על איזה מיטת שדה כזו, ושמענו את זה, ובאותו יום הוא נסע לבן גוריון, אני לבוחרת חטיבת 7, זה סיפור נוסף. עם נחמיה אחר כך, עוד, הייתה עוד תקופה אחרי לטרון בחטיבה 7, אני עוד חזרתי לאיזו תקופה לאהד להכין קורס ממ"מים נוסף. זה היה בתקופת בתקופה יותר מאוחרת, בתקופת ההפוגה. עכשיו, אז עשו איזה תרגיל גדול, רב זרועים, עם מוניות, עם ארטילריה ועם אווירייה וחיל רגלים על שפת הים באזור נתניה. ובן גוריון בא עם נחמיה. אז אני הייתי בין אלה שהכינו את התרגיל עם מפקד התרגיל. ישבנו, זה היה לפנות בוקר. אז הלכנו לאכול ארוחת בוקר כשנגמר התרגיל בתוך המחנה, במחנה דורה. אז ישבתי עם נחמיה ועם בן גוריון ועם השני שהכין את התרגיל, אכלנו ארוחת בוקר. אחרי ארוחת בוקר, אז לא נחמיה, בן גוריון תפס אותי ככה ואומר לי, תגיד לי, מלבטך, כמה תימנים יש בבית אלפא? הוא היה הרי... אז אמרתי... היה לו שיגעון עם הרמטכ"ל התימני. אז באותה תקופה עוד לא היו, היום יש תימנים בבית אלפא, אבל באותה תקופה עוד לא היו תימנים בבית אלפא. אמרתי, יש לי חדשות מאכזבות בשבילך, אני יקל, לא תימני. ‫תימנים בבית אלפא. ‫רגע, אתה חושב שהוא ברצינות חשב ‫שאתה תימני? ‫לא, הוא חשב, תראה, זה היה... ‫הייתי רזה כמו... ‫לא שמן כמו עכשיו, ‫הייתי רזה בשחור ושחום כמו... ‫כן? ‫אז הוא באמת חשב שאני תימני. ‫אז מה הוא אמר שהוא שמע? ‫-אז היה חדים לחמיה, מה? ‫כשהוא שמע שאתה יקה, מה הוא אמר? ‫-טוב, הוא היה מאוכזב, מה לעשות? ‫אתה זוכר עוד איזה משהו ‫שהוא דיבר באותה תקופה? ‫מבן גוריון? ‫-כן. ‫טוב, זה כבר היה, הייתה כבר מנינה, ‫זה כבר היה בהפוגה אחרי הקרבות הראשונים. ‫אתה מדבר על סיפור אחר. ‫כן, לא, אני הזכרתי את זה ‫בהקשר לנחמיה, ‫שאיתו אחר כך, כשהוא בא עם בן גוריון, ‫אכלנו יחד את הארוחת בוקר הזו. ‫כן, הבנתי.
אז אתה גמרת את התקופת החודש הזאת, ולאן אתה מגיע? ומקימים ביום שישי של הכרזת המדינה, מקימים... ב-14 במאי? כן, מקימים את חטיבה 7. את התפקיד מטילים על שלמה שמיר. גם כן בוגר הצבא הבריטי. בוגר הצבא הבריטי, שלמה רבינוביץ' בעבר, היה אחד המפקדים... הבכירים עוד בהגנה, בתקופה מוקדמת יותר, מפקדי הפוש. הייתה לו יחידה שהוא פיקד עליה בגליל העליון. והוא היה גם, הייתה איזו תקופה ששימון אבידן היה כפוף לו. בתקופה עוד של פעילות הפוש. והוא היה בצבא הבריטי, היה גם כן מהסוג הזה של... של אסקוב, והוא הקים בריגדה, זה לא הייתה חטיבה, זאת הייתה בריגדה, ככה היא נקראה בתקופה ההיא, בשם, במינוח אנגלי. כן, ואתה מקבל תפקיד. ואני מקבל תפקיד של מפקד פלוגה, כל אחד קיבל את התפקיד האחרון שהיה לו בהגנה. ומפקד הגדוד הוא צביקה הורוביץ, שהיה סגנו של אסקוב בקורס הממ"מים. הסגן של צביקה הורוביץ הוא פיני קופל, שהיה אחר כך... ראש משמר הגבול, משטרה. כן, מפקד משמר הגבול, מנכ"ל המשטרה. והממ"מים, הממ"פים האחרים, אחד מהם הוא אפרה מקיבוץ מעברות, שהציין מאוד בחינוך, מעבר לפעילות שלו בהגנה, צבא, בחינוך לכליאה, הוא עסק בכליאה למטרה שנים רבות, והקדיש לזה הרבה מהיוזמות שלו. הוא לא חי, והממ"מ הנוסף היה יהודה הררי, שהוא... מהצנחנים. מה? מהצנחנים. כן, שהוא בעצם, הוא ייסד את הצנחנים, והרביעי היה משה דובדבני, שהוא נהרג בקרב הראשון של לטרון, בלטרון בינון א'. אלה היו ארבעת המ"פים, ואז היה... איפה אתם ממוקמים? אנחנו ממוקמים, מתחילים את ארגון החיילים, שהם הכנסו את הגדוד הזה, את הפלוגות של הגדוד, בתל ליטווינסקי, שם הם מתרכזים. אנחנו מתחילים לאמן אותם שם קצת, שם האפשרויות האימון היו שם מאוד מוגבלות, וכעבור איזה יומיים יוצאים לנען חולדה, כבר לקראת... מבצע נחשון? לקראת מבצע, לא, לקראת נחשון כבר היה. לקראת לטרון. לקראת לטרון ונון א'. התרכזו אותי, והריכוז הוא בחורשה של חולדה. שם מקבלים קצת גם... גם מגע עם האווירייה, שהיא היה ויכוח יותר מאוחר של היסטוריונים. האווירונים שהסתובבו שם קצת גם הפציצו, היו מצריים או לא מצריים, אבל מסתבר שזה היו כנראה מצריים. חוב שם היה, עכשיו היה ריכוז גדול של החטיבה לקראת המבצע. אתה מכיר בעצם את החיילים? מה? כמה ימים? אני מכיר את החיילים ימים אפילו זה לפעמים מוגזם, ימים, כן? ימים פלוס כמה שעות. כמה חיילים יש בפלוגה שלך? בפלוגה, בשלב הזה, הייתה פלוגה רגילה, עם 3-4 מחלקות, ו... ו...
מה זה מחלקה? זה 20? וכמובן שציוד זה כמו למשל מכשירי קשר. לא היו. ואנחנו יצאנו, ההיערכות של הגדוד הזה, של גדוד 72, הייתה, כן, בבינון א' השתתף, אני לא נכנס לסיפור השלם של בינון א', אני מנסה להתמקד בדברים שהיו קרובים למה שאני חוויתי שם. כן, על הפלוגה שלך ועליך כמפקד. כן, אבל זה היה, בבינון א' השתתף גם גדוד של אלכסנדרוני. הגדוד הזה שבאותה תקופה היה בו גם אריק שרון. אתם בחולדה, ערב מבצע לטרום. אנחנו בחולדה בשטח כינוס של אני לא יכול לומר איזה חלק בדיוק של כל החטיבה היה שם. בחוף היה שם הגדוד שלנו, ומעבר לזה גם יחידות אחרות של החטיבה. עכשיו, הגדוד השני שלחם בלטרון, וגם היו לו, בגדוד הזה היו רוב האבדות, חלק מהאבדות, זה היה גדוד שאריק שרון היה בו, והוא גם נפצע שם, זה היה גדוד של אלכסנדרוני, שהביאו מפקד הגדוד הזה היה, זמיר? מה לא, צבי, נזכר אחר כך. בכל אופן, אז היה גדוד אלכסנדרוני והגדוד שלכם. כן, הוא, ומלבד זה, הגדוד המשוריין, שהיה גדוד 72, ‫שבראשו עמד חיים נסקוב. ‫עכשיו, המוצא של הגדוד המשוריין ‫זה היה של חיבור של שתי יחידות, ‫אבל שהחלק העיקרי של הגדוד ‫הייתה פלוגה מהגדוד השישי של הפלמ"ח. ‫פה זה סיפור בנפרד ‫שאולי אני אחר כך אגע בו, ‫שהעבירו יחידה של הפלמ"ח ‫והוציאו אותה מהפלמ"ח ‫והכפיפו אותה לפיקודו של חיים נסקוב. ‫אבל אני אזכיר את זה ‫בשלב יותר מאוחר. ‫הגדוד של, האח של צביקה, היה חבר מנחם, נפטר השנה, ישראל, מכפר מנחם? כן, ישראל, היה איש גבעתי. טוב, אני זוכר עוד מעט, אתה רואה את מה שקורה לזיכרון. לא נורא, לא. עכשיו, בוא רגע נתרכז בפלוגה שלך. כן, עכשיו המבנה של, קודם כל ככה, נקדים קצת, אנחנו רצינו לדעת מה הולך להיות. לא ידענו שום דבר. ידענו דבר אחד, שהחטיבה, יש לה תוכנית להגיע באותו יום לקריית ענבים. בדרך כביש לטרון ירושלים. לפרוץ את הדרך. אנחנו שאלנו למשל בתחום המנהלי איפה אנחנו נוכל את ארוחת הצהריים, את ארוחת הערב, איפה חיילים יוכלו, אז אמרו, התשובה הייתה קריית ענבים. עכשיו, מה קורה בלטרון, במתחם של הליגיון, במתחם
הכילו את הליגיון ואת, ואת המנזר ואת את הכפרים הערבים שהיו באותו אזור. מה נמצא שם בעצם, אם נסכם את זה במשפט אחד, בעצם אף אחד לא ידע. המעט שידעו בעצם לא היה שום דבר. מי אמור לספק לכם את הידיעות? אמור לספק המערך המודיעיני, אבל גם המערך המודיעיני של החטיבה באותה תקופה הוא בהכנותיו וביכולתו גם כן שאף לאפס. קצין המודיעין של החטיבה היה ויויאן הרצוג, שהתפרסם חיים הרצוג יותר מאוחר כנשיא המדינה. אז הוא היה קצין המודיעין, אבל לבשר לא בפיפותו לאגף המודיעין של צה"ל שהתחיל להתארגן, ולא מתוך איזה ידע של סיורי שטח, לא ידע שום דבר. אנחנו יצאנו לפני המבצע, יצאנו הממפאים, יצאנו לשטח שבין מה שאז נקרא דיר מוחזן, היום יש שם מושב, בין דיר מוחזן ובין משטרת לטרון, איפה שהיום אתר הנצחה של השיריות, יצאנו לסיור, לא בקרבה גדולה מדי לתחום שאחר כך הפך לתחום הלחימה, להסתכל על השטח. לא ידענו מה שיש בתחום של האוצר. זה היה סיור שהיה גם כן, היה שווה, הסתובבנו שם כמה שעות, אבל זה היה סיור שבתוצאות שלו היה שווה לאפס. ולא ידענו מה נמצא בלטרון, נמצא שם הליגיון או הליגיון לא נמצא. כל הדברים האלה בעצם הם הסתברו יותר מאוחר במחקר ההיסטורי שלא דילג בעיסוקים שלו על כל מה שקרה בלטרון באותם הימים. אנחנו יצאנו, היו בשטח היו שני כפרים, היה בית ג'יז אני קודם אמרתי דיר מוחזן, לא, דיר מוחזן היה הכפר השני, אנחנו יצאנו לסיור לא בדיר מוחזן, אלא במקום אחר, אני זוכר אחר כך, בכל אופן, שני הכפרים האלה היו בשטח ההתארגנות והלחימה אחרי זה של החטיבה. הפלוגה של משה דובדבני הייתה יותר לפנים, אני לא נכנס הפלוגה שאני הייתי בה, שהייתי מ"פ שלה, הייתה בעצם הייתה על ציר הכביש וקצת ימינה מציר הכביש, ובתחום ההיערכות שלה לקראת ההתקדמות שלא הייתה ידועה מה אופי ההתקדמות הזאת, כי לא ידעו מה יש בתוך המתחם. היו גם היו הארטילריה הגדולה של הצבא העברי, שהייתה מורכבת משני תותחים שהיו כמה ימים לפני זה, היו בדיוק בצמח, הועברו לחזית הזאת. וגם המרגמות הכבדות. אנחנו משטח הריכוז החטיבתי בעצם בחולדה, אנחנו יצאנו מבלי לדעת מה בדיוק אנחנו הולכים לתקוף. אנחנו לא ידענו בדיוק מי הכוח שנמצא בשטח שאותו אנחנו צריכים לתקוף או לעבור אותו בשביל
בשביל להגיע לקריית ענבים, בשלב האחרון של של מסע ההתקדמות הזה לכיוון, אנחנו יצאנו בלי לדעת, ואנחנו גם יצאנו באיחור, למעשה לקראת שעות אור של הבוקר. ישרנו עוד בחשיכה, אבל אלה היו שעות החשיכה האחרונות. נסענו בטור ארוך של אוטובוסים. אוטובוסים שגויסו להעברת הכוח על הציר, שהוא היום גם כן עוד קיים, הציר של כביש לטרון, צומת נחשון, מה שנקרא היום. על הציר הזה נסענו, עם התקרבות כבר לשעות האור, בשטחי ההתכנסות הנוספים, אנחנו ירדנו, ואני קודם הזכרתי פחות או יותר את הפיזור של פלוגות הגדוד, ואני למעשה בשלב הזה, מלבד בשטח ההתפזרות של הפלוגה, אנחנו חקפנו הפגזות, לא משהו שראוי לציון מיוחד. אנחנו כבר התקרבנו לשעות היום. לא, אנחנו כבר היינו בשעות היום, אנחנו כבר התקרבנו לשעות שהכוחות שהיו יותר פנימה החלו לסגת לאחר שהם נתקלו באש האויב. הנסיגה בעצם התחילה בשעות הבוקר, לא המוקדמות מאוד, אבל המתקדמות. והנסיגה הזאת נמשכה עד לשעות הצהריים. אני אישית קיבלתי פקודה לאחר שהפלוגה נסוגה לאחור, הסתבכנו שם בשדה קוצים גדול מאוד שהיינו צריכים לעבור אותו. ואני עוד שם, היה לי אקדוח שקיבלתי מהחטיבה, ותוך כדי ריצה ונסיגה בתוך השדה, אז האקדוח נפל, והקשר שלי היה קשר עם, פה כבר היה מכשיר קשר, הקשר רץ חזרה, היה בחור מאוד מאוד זריז ומאוד נאמן גם. מי זה היה? שכחתי את שמו. אבל הוא היה מאוד נאמן, הוא רץ חזרה והביא את האקדח. טוב, זה לא אירוע חשוב כל כך. חשוב מאוד. אבל אני שמחתי שהוא הביא את האקדח, מכיוון שהאקדח הזה עבד לי, אז פה אני אזכיר את זה. אז כשהחטיבה התפרקה, ואני רציתי את ה... ואני הלכתי לחזרה עד פלמה, אז לאפסנאי של החטיבה אמרתי, תשמע, האקדוח הזה עבד לי בשדה, שם, בזמן שהתחילה הנסיגה, אני רוצה אותו. רוצה אותו לקחת איתי. אז הוא אמר, מה הבעיה? שם הכל נכתב באנגלית. אז הוא כתב, lost in action, בטופס, וחטיבה, הבריגדה התנהלה באנגלית. וזה היה הפסנאי הזה, קראו לו אביב ברזילאי, אחרי זה הוא היה שליש של הרמטכ"ל. כן. אז בסדר. והתחילה נסיגה, אז אני קיבלתי הוראה שאני נשאר בתור, היום אני ככה מכנה את זה, בתור נציג שצריך לחפות על הנסיגה. נציג, לא, בלי כוח. ממי אתה מקבל את ההוראה הזו? אני מקבל דרך צביקה, מפקד הגדוד. איפה הוא היה, אני לא יודע. הוא לא היה
לא היה בשטח. זה בקשר אתה מקבל? אני מקבל בקשר, ו... ואני מתיישב על מה שנקרא גבעת, גבעת, גבעה 200. היום על גבעה 200 נמצא השיכון, השיכון הוותיקים של קיבוץ נחשון. יש משם, ממשלת 200, יש מבט על כל, על כל עמק הילה, על, על המשטרה, על, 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 המנזר, על המנזר. זה מקום אסטרטגי. מה? מקום אסטרטגי טוב. כן. מה זה נקרא שאתה מתיישב שם? אני מתיישב שם ומחכה להמשך ההוראות. היה צריך... הנסיגה התחילה, אני לא ידעתי שום דבר על הכוחות האחרים בשטח. גם של הפלוגה שהייתה בפנים של מישקל ושהוא נהרג, זה נודע לי רק יותר מאוחר. כעבור, אני עכשיו התחלתי שם לשבת עם שתי מרגמות, מתחת לסלע, אז היה שם איזה סלע גדול שנתן מסתור. שם היו שתי מרגמות שהם בעצם היו המענה הארטילרי במרכאות לארטילריה של הליגיון, שכל הזמן הפגיזה מתוך לטרון, מגבעת ה... מהגבעה ששמה הייתה ממוקמת ארטילריה, על יד דיר איוב. וכבור תקופה מסוימת הצטרף אליי בתור נציג נוסף של החיפוי הזה, חיים לסקוב. חיים לסקוב היה כל הזמן פעיל מאוד עם, עם המשוריין שלו, עם ההפטרק שלו. היה פעיל מאוד בסיוע ללוחמים והוצאת פצועים מתוך השטח. מי יושב איתכם? מה? כשאתה אומר יושב, מי יושב איתך? מי יושב איתי? אני ישבתי רק עם הנהג, ועד שבא חיים לסחוב, יושב איתי. והכוח איפה הוא? את הכוח לקחו חזרה. הסגן לקח אותו חזרה לחולדה. אותי ניתקו מהכוח שהייתי מפקד שלו. בהתחלה ישבתי שם לבד עם שתי המרגמות מתחת לסלע, עם שתי מרגמות ומימיה, וכעבור זמן הצטרף אליי חיים לסקוב, שהוא היה מפקד גדוד 72, גם את הגדוד שלו הוציאו. אבל חיים היה פעיל מאוד בהשגת הכוחות שהיו עדיין בפנים, פצועים, והוא עם האבטרק שלו, סייע מאוד בפינוי. ותוך כדי זה הוא הצטרף אליי לגבעה 200, וישבנו שם, נשארנו שם יחד, שנינו לחוד. איזה שתיים, זה כבר היה, אני פה הזכרתי את חיים לסקוב בשלבים יותר מוקדמים של ההתגייסות שלי לקורס הממ"מים, שהוא היה מפקד שלו, והחיכוך שהיה לנו כאנשי פלמ"ח והגנה עם לסקוב, אבל החיכוך הראשוני הזה הוא הסתיים באיזשהו שלב, וזה הפך במשך הזמן, הפך לידידות. לחופן ביני ובין לסקוב, לידידות שנמשכה עד יומו האחרון. הוא היה פה גם בית אלפא, ואני הייתי אצלו בבית, שהוא היה המטכ"ל כבר, והייתה באמת, כשהוא היה חולה אחר כך, הייתה באמת, היה בינינו קשר מאוד, מאוד חזק, ואני... אני יכול, אם הזכרתי את שמו, אז מכיוון שהכרתי גם רמטכ"לים אחרים, שחלקם היו גם ידידים וחברים אישיים, יחד, עוד מתקופת הפלמ"ח, אבל הרמטכ"לים שאני הכרתי, בתקופה שהיה לי קשר
לעמדה הזאת של הרמטכ"ל, של הרמטכ"ל, אז הוא, בעיניי, הוא היה הכריזמטי יותר מכולם. אז אתם יושבים... למרות השקפות שלא תמיד אפשר היה לקבל אותן. אז אתם יושבים שם שניכם. אנחנו יושבים שם שנינו. מה אתה אמרת? ואני יכול להגיד שהישיבה הזאת, שתינו הזכרנו את זה גם בפגישות יותר מאוחרות שהיו, שזה היו רגעים לא קלים. למעשה, כל הגזרה הייתה... הייתה בלתי, כל גזרת המשלטים שעוד היו בידינו, מול כל המתחם של לטרון, כל המשלטים האלה לא היו מאוישים. היה צריך היה לארגן מחדש את השטח אחרי הנסיגה, אחרי ההתקפה. ואנחנו למעשה, אנחנו כאילו שנינו נשארנו לחפות על כל המצב עד שהגיע, היה גדוד חים. זה היה יותר גדוד חיל משמר, שגם כן היה שייך לחטיבה הזאת, זה היה גדוד 73. היה צריך להביא אותם מתל אביב, מתל השומר, מפקד הגדוד הזה היה, קראו לו יהודה ורבין. וזה היה הגדוד שלקחו אותו בשביל לפצור איזושהי מערכת של כמה משלטים שהיו מול עמק הילון מתחת ללטרון, המשטרה והמנזר. אז אותם הביאו בשעה 2-3 אחר הצהריים, עד לשעה הזאת בערך. חיים לסקוב ואני נשארנו שם בשטח בשביל... זה יהיה מצחיק להגיד, לתת את החיפוי, כי לא עשינו, אבל בשביל לוודא איזושהי שליטת תצפית בשטח של, של, של החטיבה, של הפיקוד של החטיבה. ומכיוון שגם לא ידענו בדיוק אם ואיך נצא משם, חיים לסקוב בא עם המשוריין שלו, שנשאר למטה, מתחת לגבעה. לי היה שם נהג עם ג'יפ, למטה. לא, אני לא בטוח אם הנהג עם ג'יפ הוא בא יותר מאוחר לקחת אותי, לא היה לי. כשישבנו, לא היה, הנהג עם הג'יפ עוד לא היה. אבל... נשארנו שם לשבת מתחת לסלע, אז היו הרבה רגעים בינינו של גילוי לב ושל של, של, של דיבורים שמדברים אותם כאשר לא יודעים אם יוצאים משם או לא יוצאים משם. מה אתה זוכר? זאת הייתה בערך ההרגשה. אתה זוכר איזה משפט מזה? מצד חיים, מה שאני מאוד זוכר מצד חיים מסקור, הוא בניגוד למה שצריך היה לעשות מבחינות של תקנות זהירות וזה, אז הוא פתח את הכיס של החוצה והוציא שני מכתבים כתובים, שני דברים כתובים להראות לי. וזה היה כמובן מבחינת זהירות, ביטחון, זה היה דבר לא נכון שהוא החזיק את זה אצלו בכיס, אבל עובדה שהוא החזיק. מה היה, אז הוא הראה לי, אומר, הנה, תראה את המכתב של בן גוריון, שהוא מעביר לי את היחידה של הפלמ"ח. כל הסיפור של הבערת היחידה הזאת, שהייתה חלקה, הייתה מגדוד 6, שהמפקד שלו היה צביקה זמיר, גדוד פלמ"ח, חטיבת הראל, אז הביאו את זה לחיים לסקוב, הוא אמר, אני לא, ומהנייר השני היה מכתב של יגאל אלון. המכתבים האלה ידועים, אני לא זוכר כרגע את הנוסח. בכל אופן, שני המכתבים, זה של בן גוריון, היה המינוי שלו שהוא יקבל את החבר'ה האלה, ומכתב של יגאל אלון, שהוא...
שהוא מגנה, מגנה במחאות, מגנה את העובדה שהיחידות האלה, שהיחידה הזאת הוא עברה לפיקודו של חיים נסקוב, והוצאה מהפלמ"ח. אז הוא אמר לי ברגעים של ההתגלות הזאת, שהוא בעצם לא רצה לקבל את, את היחידה הזאת, לא לפגוע בפלמ"ח. הוא היה איש הגון מאוד, חיים נסקוב, מאוד. אז זהו, זה היה מרגעי הגילויים שהיו שם בשעות האלה, שעות לא רבות, אבל זה היו לפחות איזה שעתיים שבילינו שם. אבל אתם אומרים משהו אישי, אתם אומרים משהו אישי אחד לשני, שאם חס וחלילה אחד מכם לא יחזור? לא, תראה, אפילו אם הרגשנו ככה, כשנפגשנו יותר מאוחר, אז קצת פעם ניתחנו את זה קצת, את המפגש הזה הרגיש, אבל אפילו עם היד הבא כזה, אז לא היינו כאלה ש... לא, קודם כל לא חשבנו, ודאי לא היינו בטוחים שזה הרגעים האחרונים, אבל יכולנו שם, כמובן, אנחנו ישבנו תחת הפגזה כל הזמן, וישבנו על יד עמדה של מרגמות שלנו. וזה היה, זה לא מקום, לא שטח כל כך גדול. אז, אבל לא, אני לא חושב שהיו לנו איזה גילויים שלפני. דיברנו בגילוי לב על כל מיני דברים, אבל לא, אני את הסיפור הזה של התנתקות הפלוגה של הפלמ"ח והעברתה לגדוד של נסקוב, זה אני זוכר היטב, כי זה גם סיפור שההיסטוריוגרפיה יותר מאוחר, היא מטפלת בו הרבה. באותן שעות, מה אתה יודע על מה שקורה מסביב? שום דבר. כלום. שום דבר. אני אפילו לא יודע שמשה דובדבני נהרג. לא ידעתי. ידעתי שיש, ואני ידעתי, ידעתי על הרוגים שחיים נסקוב הוציא עם המשוריין, על פצועים בעיקר, עם המשוריין מהגדוד של אלכסנדרולי, שנפגע יותר. אז זה היה, אחר כך בא הגדוד של יהודה ורבין, שם תפס את המשטים, ואנחנו ירדנו חזרה לארגן את היחידות. עכשיו פה מתחיל, מבחינתי, מתחיל הפרק של לטרון ב, של בינון פט, התקפה השנייה. בין התקפה להתקפה, יוצא לך לדבר עם החיילים, להגן אותם? בין התקפה להתקפה, יש פרק שאני מעורב בו, שזה מעין מרד, התקוממות של קצינים, של ממ"מים, מתוך הגדוד הזה, שלא רוצים יותר ללכת עם חיילים, שבעצם לא, חלקם גם עולים חדשים, חלקם אחרים שלא הוכשרו למלחמה שלא יודעים עליה בעצם גם שום דבר. וגם לא מדברים עברית. גם לא מדברים עברית. גם לא צריך להגזים, לא היום ולא אז, במספר העולים החדשים שהיו. היו. היו גם כאלה שנהרגו, אבל לא נהרגו שם לא בעשרות ולא באמונים. ומספר ההרוגים בחלק של העולים החדשים הוא לא כל כך גדול כפי שחשבו. היה מיתוס שבעצם בשנים המאוחרות יותר הוא... לא כפי שכותב פרופסור בנימין הרשובסקי בשיר מאוד מפורסם, כן. אחר כך,
שבעצם כאילו הם היו השמן על גלגלי המהפכה או כן, לא, לא, או... זה היה מוגזם. ומי ש... מי ש... מה הדעה שלך בהקשר הזה, אם נעצור רגע ב... תראה, בתקופה ההיא כולנו חשבנו שהיה שם הרי גדול. לא ידענו. אז חשבנו שנרגו שם הרבה, גם לא ידענו. למעשה, למעשה המחקר, או המחקר חלקי ומחקר יותר מסודר, ובדיקות שנעשו גם לגבי ההרוגים, נעשו על ידי הרב, הרב של צה"ל, מה שמו, הרב הראשון. זה שחיצר בכותל. כן, הרב גורן. כן. אז למעשה, כל מה שהיה לפני זה, היו סברות, הן היו מוגזמות. עכשיו אני אבל חוזר לימים, כשאנחנו חזרנו, התחלנו להתארגן הלאה, אז היה מין מרד כזה של... של קצינים. ניסחנו איזה מכתב קטן. מה כתבתם? מכתב קטן שאנחנו רוצים לצאת עם... אנחנו מסרבים בעצם, זה היה מין מרד. אנחנו מסרבים בעצם לצאת עם החיילים האלה שיצאנו איתם לקרב הראשון. למי מופנה המכתב? כן, ופה קצת מתבלבל, אני קצת פה מבלבל אולי את הימים, כי היה פה... זה בא בשלב קצת יותר מאוחר. למעשה, אני צריך קודם לדבר על השלב של בינון ב', כי זה בא קצת אחרי זה, המרד הזה. אבל בתקופת הביניים הזאת, בין הראשון והשני, זה היו בסך הכל כמה ימים, אז הייתה התארגנות, ההתארגנות הייתה בנען, במחנה שהקימו, מחנה אוהלים שהקימו על יד קיבוץ נען. ולשלב השני, ללטרון ב', אז מינו אותי למפקד העתודה החטיבתית. מה הייתה העתודה החטיבתית? זה היו שתי שיירים של שתי פלוגות שנשארו מהגדוד הזה שהייתי בו, מגדוד 72. קיבלתי משם שתי פלוגות, אמרו זאת העתודה החטיבתית, הולכים לתקוף את המשטרה ואת המנזר, שוב ידיעות לא היו. ואתה, אבל מה אני עושה עם העתודה, אף אחד לא אמר לי. אבל אני עם העתודה בדרך לשוב, ופה הנקודת המוצר היא שוב במשלט 200, ששם הייתה חבורת הפיקוד של העניין. מי זה היה חבורת הפיקוד? זה היה סטון שישב במשוריין, וחיים לסקוב, שהיה גם כן בעצם איתו. מפקד החטיבה ישב בחולדה. סטון זה... סטון זה... אמריקאי ש... אמריקאי, כן. שבא לעזור. כן. אז אני עם העתודה החטיבתית שלא קיבלה שום הוראה מייעדת. מה עושים במקרה זה או אחר, שום דבר, תצא עם העתודה לנקודת המוצא שהייתה איפה שהיה חפ"ק במשלט 200, שזה היה מול המנזר. יצאנו, ואני עוד זוכר שבכביש ההגעה, ושם זה אותו כביש שהולך ללטרון, אני נתקלתי בכוח של יקי וייק, שנהרג, חבר מרחביה, איש פלמ"ח, שהיה מפקד ההתקפה על המתחם של המשטרה, והוא נהרג במשטרה, בהתקפה על המשטרה. חמד של בחור, שהיינו
לא איזו ידידות מיוחדת, אבל הכרנו אותו ואחד את השני מהפלמ"ח. הוא היה מחטיבת הראל, אבל הוא היה מצורף עם, עם הכוח הזה שהעבירו לחיים לסקוב. היה תחת פיקודו של לסקוב. והוא עשה, ואני עוד התלבשתי עליו, בציר ההגעה לשם, אמרתי, יקי, אל תעשה פה ברדק, קח את הכוח הנה או שם, אז זה. היה ערבוב של, של הרכב שהביא את, את הכוחות, הכוח שלו, והכוח שאני הייתי אחראי עליו. בסדר, הוא נכנס, נכנס לתקוף את המשטרה, אני הייתי למעלה על זה, חיים לסקוב היה ביני ובין בין סטון. הוא כל פעם, מוש היה יושב ברכב עם סטון, את סטון לא ראיתי שם, הוא ישב בתוך רכב משוריין, ואני הייתי בצד, במרחק של איזה 100-150 מטר משם, וחיים היה, חיים לסקוב, ‫העביר לי את, את הפקודות, מה לעשות. הוא העביר, הוא העביר את הפקודות, ‫אבל לא ידעו מה לעשות, ‫עד שהפקודה האחרונה הייתה, ‫תיכנס לתקוף את המנזר ‫ותבוא משם למשטרה. ‫בינתיים הכוח של יקי היה במשטרה. ‫עכשיו, מה לתקוף במנזר? ‫איזה כוח יש שם? או איזה יחידות נמצאות בתוך השטח, אף אחד לא ידע, גם חיים לא ידע, ולא יכול היה להגיד לי. אז אני עוד אמרתי לו, זה בסדר, פקודה, אבל זה... אמרתי לו, זה עיבוד לדעת, הכניסה הזאת. אז כמו שאמרתי לו, אז החוד של הכוח שהייתי מפקדו, החוד עלה על מצבור מוקשים, לא מסומנים, שהיו מוקשים שלנו. ‫וחבר'ה נפצעו ונהרגו. ‫זה היה כבר על ציר ההתקדמות ‫לפעילות במנזר, ‫שאני לא ידעתי מה נמצא בו ‫ומה יש בו. ‫מה קורה עם ה... ‫בינתיים, תוך כדי זה, ‫שם נפצע מפקד החוד, נפצע, ‫שהוא חבר גניגר היה, עוד ישנו. ‫אחר כך, יותר מאוחר, היה ראש הנוער והנחל ‫במשרד הביטחון. ‫כן. ‫-כן, ו... ‫מפקד הנחל הוא היה. ‫לא, הוא לא היה מפקד. ‫מישקה נאורה איש בו. ‫-מישקה, כן. ‫-כן, כן, בחור נחמד מאוד. ‫הוא לא היה מפקד, הוא היה... היה ‫-ראש אגף הנוער והנחל. ‫-אגף הנוער והנחל. ו... בקיצור, טוב, כשזה קרה, עכשיו, הפירוש של סטון לכל זה כזה, אמרו אחר כך, שאלו את סטון, איך היה, אז הוא אמר ש... אז הוא אמר, השריון, והוא התכוון ל... התכוון לכוח של יקי, שכבר שם, שם היה שבר מוחלט. יקי נהרג, הקשרית, הדסה, שהייתה גם כן פלמחניקת, נהרגה. אז הוא אמר, שריון היה זה, אבל החיר היה זבל או משהו כזה, הוא התבטא באנגלית, לא זוכר בדיוק איך הוא זה. אז היו כאלה שהצמידו, לא הצמידו, שיחסו את זה שהחיר היה זבל, לכוח הזה שאני הייתי צריך להיכנס, מבלי לדעת לאן. ‫או שהוא התכוון לגדוד של גבעתי, ‫שבינתיים סופח לחלק הזה של המבצע, ‫למינון ב', ופעל בכלל בגזרה המזרחית. ‫וגדוד של פרולוב, של פרי, ‫שאיבד שם את ה... ‫שאיבד שם גם כן את הצפון. ‫ונסוג חזרה יצא משם. ‫אז לא יודעים למה סטון, ‫שהוא גם לא ידע בדיוק, ‫שהוא אמר שהשריון היה טוב, ‫האחיר היה זבל או משהו כזה. ‫אז אם הוא התכוון ‫לעתודה הזאת שאני הייתי אחראי עליה, ‫אז אני... ‫אף פעם לא ביררו את זה איתי ‫למה הוא התכוון, ‫אף אחד לא בירר, כי לא ידעו.
אבל אילו היו מבררים, הייתי אומר מה שיש לי לומר, שאין לזה שחר. החבר'ה עלו על מוקש, על מצבור מוקשים, שלא ידעו בכלל שהוא קיים. הייתה מפה, לא כלום, כמו ששום דבר לא ידעו. ותוך כדי זה כבר במשטרה, הפעילות נגמרה, כי יקי נערה. כן, סטון אמר, כן, החבר'ה האלה על הכוח שלי אמרו שברחו לאוטובוסים חזרה. אז כשאלו על כשאחות, א', זה לא נכון, וחוץ מזה, כשאחות, מחלקת אחות על תעל מוקש, אז והיה פיצוץ ונהרגו ונפצעו. אז בוודאי שהיה פיזור בתוך החלק הזה, לא היו שם בכלל אוטובוסים, האוטובוסים היו שהובילו. היו מרחק של קילומטר אולי מאחור. איפה אתה נמצא באותה זמן? אני שם, על יד המחלקה שלך על המיקוש. ואיך אתם מפנים אותם? אנחנו מתחילים לפנות, ואני מארגן את הפלוגה בשביל להוציא אותם משם, שלא יהיה לו. אנחנו היינו במסע התקדמות אל המנזר שלא ידענו מה שיש בו. אני לא ידעתי. גם חיים לסקוב לא ידע. אז טוב, זה אחר כך... זה כבר שעות, איזה שעות זה? מה? איזה שעות זה עכשיו? זה כבר שעות לקראת בוקר, אבל עוד חשיכה. זה לא כמו בלטרון א', שאז ממש נכנסו לאור לשעות היום. לא בוקר רק, אלא הכל היה ביום. פה זה עוד לילה ועוד חשיכה. אז החוד עולה על מוקשים. החוד עולה על מוקשים. המפקד נפצע. המפקד נפצע. יש כמה הרוגים? כן, היו שם שני הרוגים בזה של המוקשים. והשאר פצועים? כן, כמה פצועים, אבל בא... בידיעה, חיים נסחוב מודיע לי הכל בו זמנית, מודיע לי שהמשטרה, הכוח של המשטרה ונפל, יקי נהרג. ואני לקחתי את הכוח, חזרתי למה שנשאר מהכוח, חזרתי לאוטובוסים, אז כל זה, סטון ישב לו בתוך בתוך המשוריין, לא הוציא את האף שלו. והיחידי שהיה היה כאילו המקשר שלו היה חיים נסקוב. פה לא היה, הגדוד של חיים לא היה פה, גדוד 72. הגדוד, החלק של הגדוד זה היה יקי, הפלוגה של יקי בתוך המשטרה, זה היה חלק מהגדוד. ומפקד החטיבה היה ישב בחול. זה לפי ה... בכל אופן, אנחנו יורדים משם, ופה בעצם בא הפרק הזה, או לא פרק, או הסיפור הקצר שקודם סיפרתי, שהיה זה מרד של קצינים שלא רוצים לצאת עם האנשים, שגם אני מעורב בו. ואז אני בנען, והמשלטים שמול עמק הילון במתחם לטרון הם פוסים על ידי חלקם, על ידי הגדוד של 73 שהביאו אותו אחרי לטרון א' שהזכרתי קודם. ופה בעצם מתחילות כבר ההכנות לפתוח את התוואי של מה שנקרא דרך בורמה, שזאת דרך ודיות ודרך מאוד מפותלת שמצאו את הסיירים של
של חטיבת הראל, יחד עם, עם גם עם אנשי חטיבה 7, יש בעניין הזה מי גילה את הדרך, מה חלקו בגילוי, עם גברוש או רעננה, או, כן. או אנשי חטיבה 7 מהצד השני. אז זה הרי יש הרבה ויכוחים. בכל אופן, אני מהצד, מאחור, אני שותף למרד הזה של זה, ואני מודיע לאנשים האחרים שקשורים בזה, כמה מהממ"מים, מכל הפלוגות, שלא יסכימו לצאת עם האנשים שהם אינם עומדים בצרכים של המשימות שמוטלות. למי אתם מפנים את המרד? לשלום השמיר. מה הוא מגיב? וכעבור, אני לא יכול כרגע למדוד את זה וכמה זמן זה היה, כמה שעות או כמה, או חצי יום אחרי, אנחנו בנען, על יד נען, אני בלילה מקבל הוראה לצאת לשרשרת המשלטים האלה שהיו מול מתחם לטרון ולקבל את הפיקוד על שניים או יותר משלטים שהם שולטים על התחלת העבודה בדרך בורמה. עכשיו זה בתוך המרד, ואני מסביר לאנשים שאני קיבלתי פקודה אישית לעשות את זה, אני מבצע את זה. ההתקוממות שלנו, ההתקוממות במרכאות, הייתה נגד המצב שצריך לצאת עם כל האנשים. אבל פה אני קיבלתי פקודה אישית מהמח"ט, משלום שמיר, לקבל שם את הפיקוד. כמובן שאני רוצה, אז יצאתי באמצע הלילה למשלטים. ושם התחילה בינתיים העבודה בוואדי, שהוא ריבה את התוואי של דרך בורמה. אני לא מספר על כל הסיורים שהיו, שהם שייכים יותר לחטיבה תראל. ושם יש... שם קורה עוד דבר שאני, אחרי שאני שמה, אחרי כמה שעות, פתאום בא בחור שקראו לו סרגי, הוא כבר, לא יודע אם הוא חי או לא, בכל אופן, הוא בא עם אותם אנשים, הוא היה חלק מהמורדים, והוא בא עם אותם, אז אני אומר לו, למה אתה באת? יש טלפון. כן, ואני זוכר שאני כועס עליו שהוא בא עם אותם אנשים, שהוא לא קיים את... צו המרד. כן. טוב, זה פרט אחד. בינתיים ההתפתחויות הן שם כאלה, שבלילה השני אני מקבל הוראה מהחטיבה, להוציא חוליה של... שבעה אנשים, משהו כזה, למוצב חוץ, לגבעה שהם מ... חוליה של שבעה אנשים. חוליה לצאת לאיזה משלט חוץ כזה, מוצב חוץ. ושהוא יותר מזרחה, באזור שיש בו כבר, אז יש פעילות של בלתי סדירים, שבעצם הם מחברים את הגזרה של כוחותינו מול הטרון, או לא, מחברים את הגזרה לא בין כוחותינו, אלא בין הלגיון שנמצא בלטרון ובין הצבא המצרי שכבר נמצא באזור בית לחם באותו זמן.
כל שטח ההפקר הגדול הזה בעצם מילאו אחים מוסלמים וכל מיני כוחות בלתי סדירים שמסובבים שם. והיה סיכון להוציא את היחידה הקטנה הזאת למוצב החוץ הזה, ואני התנגדתי לזה. התנגדתי ולא הסכמתי, לא הסכמתי להוציא אותם. זה הוטל על בחור שהוא היה בן העלל, אולי שמעת את שמו, יצחק לבני. היה כבר אז, היה בפעילות הציבורית שלו, בספרותית שלו, היה מאוד ידוע במפלגת העבודה. והוא גם כן בא מהחברה האלה של אהד, שהעביר אותם בשביל להקים את חטיבה 7. והוא היה ממקף, והוא אמור היה להיות מפקד החוליה הזו. אני התנגדתי להוציא אותם, וגם הוא התנגד, ואני אמרתי שזה זה מסוכן מדי, הם לא יחזיקו שם מעמד. מה זה נקרא שאתה מתנגד? אני הייתי מפקד הגזרה הזאת של המוצבים, השניים וחצי מוצבים האלה. מי נותן את ההוראה? ההוראה באה דרך, באה מהחטיבה, אבל מי שמביא את ההוראה זה צביקה הורביץ, המג"ד. ואני אמרתי לו שאני לא זה, אז נתנו לבחור, נתנו ישר הוראה מהחטיבה, לא דרכי, לצאת לשם. והוא בבוקר עוד שולח לי משם, אני סיפקתי לו, שלחתי לשם ג'יפ עם תחמושת. אז הוא שלח לי פתק שאני שמרתי אותו. כל החוליה הזאת שישבה שם, כולל הוא, כולם נהרגו. לפני שהוא נהרג, הוא שלח לי פתק שאני שמרתי, וזה היה ידוע. מה היה כתוב בפתק? אני אראה לך, אני את הפתק הזה לא חשפתי במשך, היה לחץ עליי. ידעו, מישהו ידע שאני קיבלתי פתק. כי הוא מזכיר שם שמות, גם של המג"ד, צביקה הורביץ, וגם עוד שם של בחור שאני שלחתי לו כתגבורת. ומכנה אותם כמובן לא בכינויים מכובדים. מחמיאים. לא מחמיאים. ומהסיבה הזאת אני לא חשפתי את הפתק. שמרתי אותו. אבל ידעו, זה הגיע גם למשפחה. היה לו אח שכבר גם כן לא חי. היה לו אח בכפר יחזקאל, הוא היה בן כפר יחזקאל שהתחתן לנהלל, והיה כבר אז, היה אישיות ידועה, יצחק לבנה. אני תמיד אמרתי שאילו הוא לא היה נהרג, יכול להיות שלא היו שומעים את שמו של פרס בכלל, של שמעון פרסי, בפני שהוא היה בתקופה ההיא, בגיל הזה היה הרבה יותר ממנו. היה האיש העולה במה שקדם למפלגת העבודה. היה במפא"י. היה גם, כן, היה הדור הצעיר, הוא היה איש, גם היה איש רוח ואיש מעשה וחמד של בחור. אז המשפחה כל הזמן לחצה שאני אחשוף את מה שהוא כתב. זה היה ברגעיו האחרונים, לפני שהוא נהרג. אני לא הסכמתי, רק אחרי שהלחץ גבר, אני החלטתי ב-50 למדינת ישראל, שעשו גם איזה ערב לכבודו בנהלל, והזמינו אותי עם סרט, זה, אז אני החלטתי אחרי זה, החלטתי שאני אחשוף את הפתק, ו אני לפני כמה שנים, לא אז, לא ב-50, כבר יותר מאוחר, כבר יותר אחרי כמה שנים, אני הייתי בפתק בנהלל, ועשו שם טקס לקבלת הפתק של לפני. הבנים שלו, אחד מהם,
לא יודע איפה הוא עכשיו, היה פרופסור באוניברסיטה בחיפה, עסק באסלאם, בתרבות אסלאם. ועוד אחד, הם התכתבו איתי ולחצו עליי שנים. ואני אחרי 50 שנות מדינה, וכבר החלטתי, זהו, הגיע הזמן. הסיבה שחשפתי את זה, שהאנשים שהוא לא החמיא להם, הם לא חיים, הם נפטרו. אז יכולתי כבר לחשוף את זה. מה הייתה האלטרנטיבה שם? איפה, אבל... בשאלה הזאת, אם לשלוח אותם או... שום אלטרנטיבה, לא היה צריך לשלוח אותם. בכלל, לא לתפוס את זה, זה היה... זאת הייתה אלטרנטיבה. זאת אומרת, לא היה שום הכרח לתפוס את זה. אתה אומר שגם ברגע הזה וגם עכשיו אתה יודע שזאת הייתה פעולה חסרת, אני לא אגיד, חסרת אחריות. חיסלו את האחים, הכוחות הלא זירים, חיסלו את החבר'ה אחד-אחד, והתעללו בגופותיהם. והדבר הזה לא שהיה צפוי באופן מוחלט, כשאני התנגדתי, לא היה צפוי שזה יהיה בדיוק הסוף. אבל היה צפוי ששמה לא הרסיקו מעמד. ולמרות שאני שלחתי תגבורת, אחרי שהם היו שם. אז עובדה שאחרי שהוא כתב את הפתק, הפתק עוד הגיע אליי, עם הג'יפ שהביא את התגבורת ואת התחמושת. אז אני קיבלתי את זה, וכנראה שאחרי זה, תגיב אחרי זה, הם כבר לא היו. אבל היה לך איזה דיון על זה אחר כך? לא, תשמע, לא היו שום דיונים על שום דבר. הרי היה עוד דבר. יכול להיות שבאיזה דרגים של המטה הכללי, או של מפקדי היחידות היותר גבוהות ממני שהיו דיונים. היו, לא היה אז... ענף היסטוריה של צה"ל עכשיו מתעסק עם מלחמות ישראל שהיו במלחמת העצמאות. אבל באותו רגע, אתה אומר שבין לבין היה מעין מרד ממ"מים, או מ"פים. כן, זה היה לפני זה. לפני זה. כן. שהסתיים בזה שאתה קיבלת פקודה... ללכת לשניים וחצי המשלטים האלה. משם אתה מקבל פקודה נוספת לשלוח שבעה חבר'ה לגבעה הזו. כן. ואתה בעצם מסרב, או אתה אומר זה לא, אתה אומר לאורוביץ זה לא הגיוני, או אל תשלח לשם, ואז עוקפים אותך ומוציאים הודעה... תראה, ישבנו למטה במין פורום דיון כזה, מתחת למוצב ששם היה ממוקם המטה. והיה יצחק לבנה, הביאו לה... היחידים שהתנגדו היו יצחק לבנה עצמו, ואני לצאת לזה. ומי שהביא את ההוראה, את ההוראה של החטיבה, היה צביקה הורוביץ. אז מי שנתן את ההוראה, או שהעביר את ההוראה, כן? צביקה הורוביץ גם כן לא היה כל כך שלם עם זה, אבל הוא היה כפוף להוראה של שמיר, של מפקד החטיבה. מה שקרה אחר כך, אחרי ש... וקרה באותו בוקר, אחרי שקיבלתי ממנו את הפתק מיצחק לבנה, ואז עוד לא ידעתי שכולם נהרגו. אני הכנסתי את הפתק שלו, הכנסתי לכיס, כי הפתק גם בלי קשר למה שקרה שהם נהרגו, בלי קשר לזה, הפתק הזה היה מסמך ראוי לשמירה בכל אופן. לכן הכנסתי אותו לכיס. ובאותו בוקר, קצת אחרי זה, אחרי שהג'יפ חזר, והג'יפ הזה שהביא את התגבורת ואת התחמושת, אז הגיע שמיר, שלמה שמיר, עם סטון, באו לראות, הוא רצה להראות
רצה להראות לסטון את, את התחלת העבודה בדרך בורמה, שזה היה, שזה היה בתחום האחריות שלו, ובשביל זה אני ישבתי שם בתור אחראי על, על המוצבים ששלטו על, על הדרך. בחלק, בחלק האחר של הגזרה, שם היו, שם היה גדוד 73 שהביאו אותו בהתחלה. ואז בא שמיר ואמר בו, אנחנו נצא לראות את העבודה בטרקטורים, עבדו בוואדי. עבד שם סולל בונה, והיה שם האיש האחראי על העבודה שם, היה בן חיים, הוא היה חבר רמת רחל. זאת הייתה בעצם התחלת העבודה בדרך. ואני יצאתי עם, עם סטון ועם שלמה שמיר, יצאתי לוואדי לראות את הטרקטורים. עכשיו, שמיר רצה להראות להראות לסטון, יעני. להשוויץ. כן, אז הוא התחיל, לטפס בשולי המוצב הזה, שהוא כבר היה קרוב, קרוב לחלק שלא החזקנו בו, ששם גם היה מוצב חוץ הזה הקטן. אז, וזה היה כבר אחרי ש... לא, אחרי שידעתי שקרה שם משהו, לא ידעתי שהם נהרגו. היה לי רק הידיעה הכללית ששם משהו קרה, קיבלתי מהקשר, ואת הפתק הזה שקיבלתי מזה, אבל ידעתי שיש שם פעילות של האחים המוסלמים, או של כוחות לא זירים באזור. אז אני אמרתי לשמיר, אל תלה פה, יש פה... וחוץ מזה, היו כל הזמן, היו הפגזות של הארטילריה הירדנית, של הליגיון, מרכס דיר איוב, ששם היה רכס התותחים שלהם. אז אמרתי לו, אל תלה לשם, תישאר פה בתוך השטח המוגן. אז התשובה של שמיר הייתה... הנה, עכשיו אני מצטט אותו. אני אוטם את האוזניים ואני עוצם את העיניים, אבל אני אפתח את הדרך לירושלים. אתה הרי איש ספר, שירה יפה. אני אוטם את האוזניים ואני... זה חרוז אפילו. ואני עוצם את העיניים ואני אפתח את הדרך לירושלים. במילים האלה. זה הוא אמר לי שם בוואדי, לא תרגמתי את זה לאנגלית לסטון, אבל הוא בעצמו כנראה תרגם את זה, אני כבר לא זוכר. בכל מקרה, זה מה שהוא אמר לי. עכשיו הוא לא מזמן נפטר שמיר. כן, בגיל 94. עכשיו, כשהוא כתב את הספר שלו, אז על טרון, הוא שם גם מזכיר אותי שם הרבה. זה לא ספר מחקרי, זה ספר מאוד מבולבל, אבל יש שם הרבה אינפורמציה, הרבה חומר. אז הוא בא, כשהוא כתב בשלב הזה של הספר, זה כבר סיפור מלפני 15 שנה לפחות, אולי יותר. אז הוא בא הנה בשבת קשומה, בחורף. שבת בבוקר, ישב פה על ה... הייתה פה הזאת, לא הספה הזאת, הייתה ספה אחרת. ישב פה יום שלם ודיבר איתי, ריין על הטרון. אז אני אמרתי לו, תראה, אני מצטט אותך מה שאמרת לי בנוכחות סטון, שם למדת בוואדי, אתה בטח לא זוכר את זה, אבל אני זוכר בדיוק מילולית, אתה יכול לצטט מה שאמרת, אמרת כך וכך. ואני אומר היום, במבט לאחור, די הרבה שנים, אתה לא זכרת את החרוז, את השיר, אני זכרתי אותו, וזה נכנס לי חזק.
והיום, אחרי שנים, אני אולי גם יותר מפויס בעניין הזה, אבל הדילמה הזאת, ירושלים, בכל מחיר, זה היה שם הספר שלו אחר כך גם, אז הדילמה הזאת היא, אפילו היום, היסטורית היא עדיין קיימת. המחיר היה אז מאוד כבד, לכן אני זכרתי את ה... זכרתי מה שאמרת, אבל אתה לא זוכר את זה, זה כך, כך וכך. הוא אחר כך, כשהוא כותב בספר שלו, הוא את הציטטה הזאת, הוא לא הכניס. הוא הכניס דברים אחרים שדיברנו, אני מזכיר שם הרבה, כל מיני דברים. אבל הוא לא, את זה הוא לא הכניס. ומה הוא אמר לך כשאתה אמרת? לא, אני אמרתי, אני היום יותר מפויס. אז הוא היה ככה, היה... תראה, אצלו לא חל שינוי. אצלו ירושלים בכל מחיר היה לו לא רק בראייה היסטורית לאחור היום, אלא זה היה אז ככה. והשבעה שנרגים שם, מתי אתם יודעים מה קרה? אחרי שהם ביקרו אצלך? אחרי הביקור. אני בזמן הביקור ידעתי רק שיש משהו, אבל לא ידעתי שנהרגו. ויוצא לך אחר כך לדבר איתו על זה? לא, תראה, זה היה עניין, רדף עניין, זה הלך מהר הכל. לא היה, אני דיברתי איתו אחרי זה, זה אחרי, כשהוא ישב פה יום שלם, כשהוא כתב את הספר. לא, אני מדבר שעכשיו, היום הזה... אבל לא היו אז תחקירים וסיכומים וכל מיני דברים שהיום אחרי כל פעולה הכי קטנה של צה"ל, יש לך תחקירים ויש לך ועדות חקירה גם אחר כך. עכשיו שאז לא היה שום דבר, בכל לגבי לטרון לא היה. נהרגו שבעה. אתה אומר שבעצם זה היה מיותר, או אפשר היה שזה יהיה אחרת. תראה, יומיים אחרי זה... מי מפנה אותם? כמה שעות אחרי זה פינו אותם מהגדוד, מהיחידה. כשהביאו אותם למטה, הם היו כבר מכוסים. אני עברתי על ידיהם. אבל הורידו אותם לענן. אבל האירועים קרו במהירות כזאת שלא היה אז מקום לסיכומים, לתחקרים, לכל מיני דברים כאלה. גם לא היה נוהל של דברים כאלה. אבל פה באותו למחרת, לילה למחרת, התחילה הפוגה. אני עוד אגיד משהו לפני הפוגה. אז... בכל אופן, כן, זה היה... לא, רציתי להגיד שסטון, בעצם הביקור שלו עם סטון היה יממה לפני שסטון נהרג, הוא משם עלה ל... על סטון סיפרו שהוא הלך בעצם להטיל את מימה ומישהו... כן, זה נכון. הוא חזר. כן, זה נכון. והוא לא ידע את הסיסמה, אז ירו. כן, זה נכון. אבל הוא, מה שהוא אמר לי פה על סטון, כשאמרנו על סטון, אז למה הוא בא עם סטון? כי את סטון מינו באותו זמן, לפני זה קצת, למה הוא עלה לירושלים? כי מינו אותו, עשו סדר בכוחות, והחליטו למנות את סטון למפקד הכוחות, גם חטיבה 7 בלטרון וגם הראל בדרך לירושלים. מי זה החליטו? בן גוריון? כן, בן גוריון מינה אותו למפקד הכוח. זה עוד לא היה חלוקה לחזיתות. זאת אומרת, התחילו אז החלוקה לחזיתות, אבל זה עוד היה בשלב המקדמי, שמינו אותו למפקד בעצם של שתי החטיבות האלה. ושני המרחבים ששתי החטיבות האלו החזיקו, הראל וחטיבה 7. אז נעשה פה פתיחת סוגריים, נמשיך אחר כך באירועים. הסטון הזה, בזכות מה בן גוריון חושב או מחליט למנות את האיש הזה למפקד הכוחות? תראה, על סטון בדיעבד היו דעות שנויות. הוא לא היה, למעשה הוא לא היה מפקד מבצעי.
אבל העמידו אותו, בחוף בן גוריון, העמידו אותו כמפקד, בעצם היה יותר, בא יותר מהמטה של אייזנהאואר, מהתחום המנהלי. מלחמת העולם השנייה. כן. אבל מה, המבחר של היהודים שבאו פה לפקד ולעזור להגנה לא היה כל כך גדול. אז הוא היה גדול. אני לא יכול להגיד, על פי הפגישה הקטנה שלי איתו בתוך הוואדי של זה, אני לא יכול למדוד את גדולתו. זה הפגישה היחידה שלך איתו? זה הפגישה היחידה והפגישה ב-200. בכמה ימים לפני זה, שבעצם לא הייתה פגישה, הוא ישב בתוך המשוריין, אני הייתי בחוץ, וחיים נסקור בסתובב, אני לא דיברתי איתו שם, אבל פה דיברתי איתו. אז פה כשבא שלמה שמיר, אני אמרתי, ואני הזכרתי את זה, שסטון התמנה למפקד הכוחות, והוא עלה בשביל זה לירושלים, נהרג איזה יום אחרי זה, יממה אחרי זה. אז הוא אמר, הוא לא היה מפקד הכוחות, אני הייתי. הוא לא רצה לתת, שלמה שמיר פה, כשדיברנו, הוא לא רצה לתת לו את הכבוד הזה. הוא התחרה קצת על זה. אז יכול להיות שהערכה לגבי מי שנפגש הרבה עם סטון, איתו פה מבטלפה, זה יספר לך נתן שחם, הוא נסע איתו ו... נתנו אותו את נתן בתור מקשה, בתור מדריך. הוא העריך אותו? אני לא יודע, תשאל אותו. הוא לא נלחם איתו, הוא נסע איתו לקח אותו לגליל, כן, אז עכשיו נפתח את הסוגריים ואתה ממשיך. עכשיו כן, לא, אז מה שעוד היה, כבור, אני צריך לבדוק בדיוק את השעות, את התאריכים, בכל אופן כבור יממה וחצי, הייתה הפוגה. אבל עוד לפני זה, הייתה התקפה שלישית על יתרון. אז כשאני בלילה, אני על המוצב שאני אחראי עליו, על כמה, איזה שני מוצבים וחצי, זה היה בלתי מוגדר כל כך, המוצבים שם. אני בתוך הוואדי, אני שומע רעש גדול מאוד. רעש גדול מאוד, מה זה היה רעש הגדול מאוד? מי עבר בוואדי לבטה? גדוד של הפלמ"ח שהוטל עליו... לכבוש את לטרון פעם שלישית. והם, והגדוד הזה אמור היה לפגוש כוח של הראל בצד המזרחי של הגזרה, מזרחה מרכס התותחים בלטרון, בדיר איוב. והגדוד הזה עבר למטה בוואדי, ואני מאוד, ואמרתי לחבר'ה שהיו על ידי, אתם שומעים איזה רעש עושים הפלמחניקים האלה. הגדוד הזה שובר פה ועושה רעש בתוך הוואדי. ההתקפה שם לא הצליחה, והמפגש עם הכוח של הרד, זה סיפור בפני עצמו. אני לא הייתי שם, אבל זה אפשר לקרוא ב... לקרוא בספרות ההיסטורית. אז הגדוד נסוג, ומה שאני אז לא ידעתי, כשאני דיברתי לא עשיתי מחמאות לגדוד, יוסי הרג, מה שאני לא ידעתי, שאני כעבור שבועות מעטים, אני אתמנה להיות המגד של הגדוד הזה, זה היה הגדוד השלישי. בפיקודו של משה קלבן, שהיה מג"ד לפניי. אז זה תמיד, אני תמיד מספר את זה לחבר'ה בהגדוד, שאני לא אהבתי את הרעש שהם עשו, אבל לא ידעתי ש... זהו, פרצה הפוגה. מה עוד על ה... אולי תגיד מילה עכשיו, אולי מעין מילת סיכום, על כל הנושא של קרב לטרון בראייה לאחור שלך. בראייה לאחור, הדילמה, ירושלים בכל מחיר,
כן או לא, הדילמה הזאת, התשובה של ירושלים כן, אבל לא במחיר של בלגן. מה שהיה שם היה בלגן, מהתחלה ולאורך כל ההתרחשות. לא היה מודיעין. הפיקוד והארגון האנגלי של החטיבה שם במרכז העניין היה לקוי, אבל זה היה כורח הנסיבות כפי שהתרחשו, המהירות וכל הקצב של העניין הזה. אז לדון היום, אז אני אומר שבהחלט ירושלים לא בכל מחיר, לא בהתמוטטות של מדינת ישראל, אבל ירושלים הייתה אז, כמו שגם היום, היא ראויה למחיר. קוראים לזה היום תג מחיר. אז כן, תג מחיר זה הכינוי. זה כינוי לא טוב היום. כן, זה אבל... כינוי לא טוב, אז אני לא מתכוון ללא טוב. אז אני, כמו שאני פה הזכרתי את הפגישה הזאת עם... שמיר. עם שמיר, אז לסגור את העיניים ולטום את האוזניים בשביל לכבוש את ירושלים, לא צריך, להפך, צריך לעשות את זה בעיניים פתוחות ובאוזניים קשובות. זה לא היה. אז... אבל... רגע, לא סיימנו בזה. כשאתה אומר ירושלים לא בכל מחיר, היה באותם ימים איזושהי אלטרנטיבה אחרת, זאת אומרת, אפילו נניח שהיו דוחים ביום יומיים, או שאולי היו מנסים הרכב חיילים אחר. אפשר היה קודם כל... אפשר היה קודם כל, אפשר היה גם בתוכניות אופרטיביות אלטרנטיביות להגיע לירושלים. אפשר היה, לא היה צריך להגיע בציר פתוח של חולדה, לטרון, קריית ענבים לירושלים. היו גם דרכי גישה אלטרנטיביות. אפשר היה דרך איפה שהיום, היום פארק קנדה, מהצד המערבי של הטרון, להגיע לרמאללה, בלי ללכת בציר הזה. אפשר היה להגיע, היו עוד אלטרנטיבות, לא רבות, אבל אלטרנטיבות תכנוניות. אז ככה שאי אפשר למדוד את זה רק לפי בחינה כזאת, ירושלים בכל מחיר, אז אפשר היה לשלם מחיר, כל מלחמה משלמים מחיר, גם על האפשרות להגיע לירושלים זה מחיר. אבל אפשר היה לשלם, אני מניח, אפשר היה לשלם מחיר סביר, לא את המחיר הגדול הזה, זה את הבלגן. אני רוצה עוד דבר אחד להזכיר, שזה מופיע בספר של רם אורן. קראת את הספר לטרון של רם אורן. אז יש הסיפור שאני אספר, היה לנו בגדוד הזה, היה לנו בחור עולה, הוא היה אז בן 17, בן 16, משהו כזה. בחור, היה בחור צעיר מאוד שבא עם העולים החדשים. והוא היה צעיר ובלונדיני ונחמד. ואנחנו החלטנו שאת הבחור הזה אנחנו לא נוציא למלחמה עצמה. נשאיר אותו בעורף, במטבח. אז הוא עבד קצת במטבח, ובכלל מקומו לא היה בצבא, כי הוא היה צעיר. שמו היה גדליה. גדליה. והסתבר שהוא עלה מספר ימים לפני הכרזת המדינה.
והחברים שלו, הקבוצה שהוא עלה איתם, הגיעו להכשרה, לשהייה בחפציבה. אז בהפוגה הראשונה, כשפרצה הפוגה, ואנחנו ירדנו מלטרון, ואני יכולתי גם להגיע לבית אלפא, אז אני לקחתי את הבחור הזה, ושמתי אותו על ג'יפ מאחור, ומסרתי אותו למדריך הנוער בחפציבה, והוא היה כמה חודשים בחפציבה, חמד של בחור. זה קרה באופן, אפשר היה ככה להוציא את מישהו משורות הצבא, מבלי שהיה רשום, מבלי שנרשם, מבלי שנשפט על כך. ופשוט שחררתי אותו זאת אומרת, אני הצעתי את זה בצביקה ופיני, זה היה פיני קופס, זה היה מבצע משותף שלנו, ואני לקחתי אותו, הבאתי אותו. ומה שמאוד מצער בכל הפרשה הזאת, הבחור היה בחפצי בה, אחר כך הוא עזב, היה בתל אביב, הקים משפחה, וכמו שהוא ניצל בלטרון, אז במלחמת יום כיפור, ברמת הגולן, הוא נפל. אני אחרי שיצא ספר של רם אורן, אני התקשרתי עם האמא שלו, עם אשת... לא, סליחה, לא עם האמא שלו, עם אשתו, עם אשת ילדיו, דיברתי איתו. כן, זה היה... הם ילדיו. מה? הם ילדיו. לא, היו לו ילדים, נולדו לו ילדים. אני אומר, הם ילדיו. כן, הם ילדיו, כן. הוא היה ניצול שואה? הוא היה בן, לא זוכר בדיוק מאיפה הוא בא. הוא היה ניצול, הוא בא מפולין. אני לא זוכר בדיוק מה עבר עליו שם. אני רוצה עוד, גידי, לגבי הנושא של העולים, בכל זאת מטריד. אתה אומר שזה פחות ממה שציירו, אבל בכל זאת, אם אתה יכול להגיד גם מספר וגם את החוויה שלך מזה שמגיעים אנשים שאולי רבים מהם ניצולי שואה, רבים מהם עברו מחנות, לפעמים לא ידעו אפילו מילה בעברית, לפעמים היה להם, לא היה שום קרוב משפחה, אולי הם נשארו היחידים. איך החוויה הזאת שלך בנושא הזה? באותו זמן, מלבד המקרה הבולט הזאת, אז עם דליה, שריגש אותנו מאוד, שהביאו בחור כזה לטרון, אז לא היה לי איזה מגע כזה שאני זוכר אותו באופן מיוחד. היה מגע, כמובן, היומיומי. סך הכל, כל ימי לטרון זה היו כמה ימים במבט על 60 שנה, אז היו כמה ימים, המפגשים עם העולים היו... אני בתוך המפגש עם העולים, אני זוכר את המקרה הזה של דליה, בעיקר גם בגלל הסוף שלו המצער. אבל מספר הנופלים, לפי הרב גורן, אז אחרי ש... היה מיתוס נוראי של שם לפי לפי הדיבורים, אז נפלו שם מאות, זה בסך הכל לפי הבחינה של הרב גורן, הוא קבע את זה, הוא הוציא את החללים גם שנים אחרי. אז היו שם מאה ומשהו, אני לא זוכר, מאה וכמה עשרות, לא יותר מזה, לא. עולים. עולים. וכמה נופלים? לא, בכלל נופלים. בכלל נופלים 150? כן, מאה, משהו בסביבות 160 או 140, אני לא זוכר. ובתוכם כמה עולים? ובתוכם, נדמה לי, עולים היו משהו 70 או משהו כזה. ‫בחוף המסבר, אני לא זוכר בדיוק ‫מה נקבע ב... ‫יש מאמר של אניטה שפירא על... ‫לנושא הזה. ‫אני חושב שזה נקרא ‫מיתוס לטרון.
אז היא התכתבה על זה במבט יותר מאוחר, היא התכתבה על זה, אני חושב, בכתב עת, נו, של 2000. בכתב עת 2000. לפני כמה, די הרבה שנים כבר היא כתבה על זה.